שלום לכולם, אני סגי, אנחנו מפתעת הקופסה לנסה סקירה לאוזניות שהם חיקוי של האיירפורטס מקס. עכשיו אתם אומרים, מה זה הקופסה הזאת, לא דומה לאיירפורטס מקס, ותאמת גם אני מאוד הופתעתי שקיבלתי את זה, חשבתי יעבדו עליי כי לא הזמנתי את המוצר הזה. מה זה האוזניות האלה, אוזניות של מחשב, חיפשתי אותם, גם לא מצאתי בשום מקום, אז לפי המספר הזמנה בדקתי וזה בעצם היה האיירפורטס מקס. עכשיו אמרתי מה, עבדו עליי, שלחו שתם אוזניות, ואז פתחתי והוצאתי וראיתי, הנה, האיירפודס מקס. אז לא יודע למה הם עשו את זה, אבל הם עשו את זה ככה, וזה מצחיק ומעניין. אבל בכל מקרה, אנחנו נבדוק את החיקוי של האיירפודס מקס, אוזניות שהמקוריות עולות סביבות ה-2,500 שקלים, משהו כזה, ואלה עלו כמובן הרבה פחות, אבל הן אמורות להיות איכותיות וטובות, וגם להיראות ממש דומה לאיירפודס מקס, להיראות בעצם אותו דבר, אבל האם הם יראו באמת ככה דומה לאיירפודס מקס המקוריות, האם הם באמת יהיו טובות, בואו נגיע אליהם ביחד. אז פתיח ומתחילים. I do it again. Add it up, add it up. אז את האוזניות חיקוי של האיירפורטס מקס הזמנתי מאליאקספרס, הם עלו לי 370 שקלים, הגיעו תוך חודש. עכשיו זה מחיר יקר לחיקוי, אבל זה אמור להיות חיקוי איכותי וממש דומה למקור, גם במראה וגם במפרט. אז בואו נפתח את הקופסה, נראה אותם ואחרי זה גם נעבור על המפרט שלהם. אוקיי, אתם מוכנים לזה? אתם מוכנים? והנה האוזניות שלנו, הנה! וואו! אוקיי, דבר ראשון, מרגישים איכות, הן כבדות. בדרך כלל החיקויים הפשוטים הם ממש קלים, ממש מפלסטיק, פה מרגישים שיש משקל. אז זה לאוזניות יחד עם הקייס החכם שלהם. בואו נראה מה עוד יש לנו פה. יש לנו פה ממש כמו של המקורי, האפל, איירפודס מקס, כל הספרייה שלנו. יש לנו גם את המתן, המתן של אפל, הלייטינג. הקופסה טיפה מלוכלכת, אבל זהו, זה כל מה שיש בקופסה, אז בואו נחזיר את זה ונעבור לאוזניות. וואו, הן ממש כבדות, וזה טוב, כי האוזניות של אפל, האיירפודס מקס המקוריות, מאוד כבדות, אז זה כבר אומר לנו משהו טוב. יש לנו פה את הקייס, הקייס החכם. אוקיי, יפה, אז זה הקייס שלנו, נשים אותו בצד, ונעבור לאוזניות. יש לנו פה מדבקות שהם שמו שלא יסרטו האוזניות, יפה. וכמו שאתם רואים, גם זה יוצא. ברוב החיקויים, החיקויים הפשוטים, זה לא יוצא, זה מגנט, כמו במקורי. בחיקויים הפשוטים אין את זה, פשוט פלסטיק תפור לבפנים, אז פה יש לנו את זה. אני שנייה אציא רק את כל הפלסטיקים האלה ונמשיך. אוקיי, אז הוצאתי את הפלסטיקים, כמו שאתם רואים, האוזניות נראות ממש אחד לאחד כמו האיירפודס מקס המקוריות. יש לנו פה למעלה את הכפתורים, יחד עם הכתר. עם הכתר, יהיה מעניין לראות אם זה עובד, אם הכתר מתפקד כמו באיירפודס מקס המקוריות, אבל חוץ מזה, גם הן מרגישות כבדות, יש להן משקל כמו המקוריות, ומשהו שאהבתי ולא ידעתי זה שזה יוצא כמו המקוריות, עם מגנט, ממש יפה. זה משהו שמאוד מרשים לפחות בהתחלה, גם פה למעלה הקשת ממש מזכירה את המקוריות. יפה, אז בינתיים זה נראה מאוד מאוד איכותי. טוב, אז אחרי שראינו את האוזניות ומה קיבלנו קופסה, בואו נעבור על הנתונים שלהם. נתחיל מזה שיש אותם כפרות כרגע רק בצבע השחור הזה. יש לאוזניות צינון רעשים אקטיבי ויש להם גם מצב סביבה. יש לנו גם את הקייס הזה, שזה הקייס החכם שלהם, שבעצם אתם שמים את האוזניות בתוכם, ואז זה מכניס אותם למצב שינה. בעצם אי אפשר לחבר את האוזניות, זה מה שמחבא אותם. יש לנו גם את הצ'יפ שמפסיק את המוזיקה ברגע שאנחנו מזיזים את האוזניות מהאוזניים. יש להם חיבור מיידי עם הפופ-אפ ואפשרות לשינוי השם, וגם אפשרות למצוא את האוזניות עם ה-GPS, אבל אלה אמורים לעבוד רק עם האייפון. ובגדול, זה כל מה שהיה רשום במפרט שלהם. יהיה גם מעניין לבדוק את הכתר, האם הוא עובד כמו במקוריות, ובכלל כמה הן קרובות למקוריות, ואיך האיכות שלהם, האיכות במוזיקה, האיכות של הדיבורית. אז אין ספק שהסקירה הזאת הולך להיות מסקרנת ביותר, אז בואו נעבור אליה. אז אחרי שימוש של חודש באוזניות חיקוי של האיירפודס מקס, זה מה שאני חושב עליהם. נתחיל מהייצור ואיכות בנייה שלהם. האוזניות האלה בנויות מעולה ומרגישים שהן איכות טובה, מחומרים טובים ולא סתם. האוזניות נראות ממש אחד לאחד כמו האוזניות המקוריות. יש לנו את הכתר שעובד כמו במקוריות, וגם הכפתור המצבים שלנו, וגם הכריות מאוד איכותיות, אפשר להוציא אותם ולהחזיר אותם, וזה עם המגנט בדיוק כמו במקוריות, וגם אפשר להגדיל או להקטין אותם, וזה עובד טוב. בכלל, הכל פה מרגיש ונראה מאוד איכותי. קשה להאמין שמישהו יכול להבדיל ביניהם לבין המקוריות.
ונעבור לנוחות שלהם. האוזניות מאוד נוחות ויושבות טוב על הראש ולא זזות, וגם מאוד אוטמות את האוזניים, ובגלל שהקריות מאוד נוחות אפשר להשתמש בהם לאורך זמן, הם לא יציקו או יחיבו לכם או לא ילחצו כמו שקורה עם הרבה אוזניות קשת. ולמרות שהאוזניות האלה יחסית כבדות, זה לא ממש מורגש. הצ'יפ שמפסיק את המוזיקה עובד פה פשוט מעולה. בכל פעם שתזיזו את האוזניות מהאוזניים המוזיקה תפסיק, וברגע שתחזירו את האוזניות לאוזניים המוזיקה תמשיך מאותו מקום שהפסקתם. ונעבור למצבי השמע שלנו. כמו למקורות, יש לנו פה גם מצב סביבה וסינון רעשים אקטיבי. נתחיל בסינון רעשים. הסינון פה פשוט מעולה, גם ככה האוזניות מכסות את האוזניים ומונות מהרבה רעש להיכנס, אבל שתפעילו את הסינון רעשים וזה סנן את רוב רעשי הרקע. ניסיתי אותם באוטובוס וגם בחוץ למכוניות, וזה באמת סינן את הרוב. אם הייתי צריך להגדיר את זה באחוזים, הייתי אומר שזה סינן כ-80% מרעשי הרקע, שזה פשוט מעולה. ונעבור למצב סביבה של האוזניות. המצב סביבה אמור לעזור לנו לשמוע את הסביבה שלנו מבלי הצורך להוריד את האוזניות מהאוזניים, וזה עובד ממש טוב. אפשר לשמוע את מי שלידכם ונהנה שיחה, וזה יתרון מאוד גדול, כי בדרך כלל באוזניות קשת זה מאוד קשה לעשות את זה. השליטה על האוזניות מתבצעת בדיוק כמו המוכריות על ידי הכתר והכפתור שלידו. הכפתור הרגיל שולט על מצבי השמע שלנו, בעצם עובר ביניהם, בין מצב רגיל לסינון רעשים אקטיבי ולמצב סביבה, והכתר שולט על כל השאר, על הווליום, העברת שירים, הפעלה והפסקה, וזה ממש נוח ועובד טוב, אין שפק שהכתר הזה זה הברקה של אפל ודי מזכיר את הכתר של השעון שלהם. ונעבור לסוללה של האוזניות. הסוללה הספיקה לי ל-16 שעות של מוזיקה, וזה מבלי הסינון רעשים עובד. עם הסינון רעשים קיבלתי מהם כ-14 שעות של מוזיקה, שזה קצת פחות מהקריות, אבל לא רע בכלל. טעינה מתבצעת על ידי הקאבל לייטינג ולוקחת כשעה וחצי. ונעבור לבלוטוס שלהם. לא היה רשום איזה גרסת בלוטוס יש פה, אבל אני מתאר לעצמי שזה בלוטוס 5.0, והבלוטוס פה עובד ממש טוב, מתחבר בשניות, גם החיבור הראשוני מאוד מהיר, ואין לנו דיליי בין הסאונד לתמונה בצפייה בסרטונים. ככה מתבצע החיבור הראשוני שלהם לבלוטוס. אתם פשוט פותחים את הנרתיק, מוציאים את האוזניות ועושים סרוק בבלוטוס של הטלפון. בואו נראה כמה אני אקח להם למצוא את זה. הנה, AirPods Max של סגי, לוחצים, בצע שיוך, וכמו שאתם יודעים, מחובר, 70% סוללה, בואו נראה שם פה משהו מיוחד, אין פה שום דבר, שיחות ושיהיה מקום מסומן, ופשוט כדי לכבוד אותם, כי אין להם כפתור של חיבוי, אז אתם פשוט צריכים להכניס אותם שוב לקייס, לסגור את הקייס, וזה אמור להיכבות, בואו נראה כמה אני אקח להם, זה לוקח קצת זמן, אין לי מושג למה, אבל הנה, זה נכבה, סבבה, והחיבור המשני אותו דבר, כמו הראשונית, שפשוט מוציאים אותם מהנרתיק. בואו נראה כמה אני אקח להם להתחבר, והנה התחבר. ראיתם, הבלוטוס פה ממש ממש טוב, וגם המוזיקה התחילה ישר, אז ככה שהבלוטוס פה ממש טוב ומאוד מהיר. כמובן שהחיבור עם האייפון הוא שונה, יש לנו את הפופ-אפ שמראה את השם של האוזניות וגם מראה את אחוז הסוללה, ובכלל החיבור עם האייפון נראה בדיוק כאילו חיברתם את האיירפודס מקס המקוריות, אז ככה שהן לא רק נראות כמו מקוריות, אפילו האייפון יחשוב שהן מקוריות. אפשר כמובן לשלוט על הסינון רעשים, על המצב שלהם, רשום לנו גם את הגרסה, רשום לנו את הברקוד, פשוט זה נראה כאילו יש לכם את האיירפודס המקוריות. אפילו בדקתי אותם עם, הבאתי אייפון מיוחד כדי לבדוק אותם, כי רציתי לראות אם באמת זה מתגלה שם, ונראה הפופ-אפ אותו דבר, ובעצם השליטה נראית כמו אייפון, כמו בעצם AirPods מקוריות, וזה באמת ככה. אז ככה שזה יתרון מאוד גדול, זה פשוט מדהים שהם כאילו עובדות על הטלפון שלכם, ובעצם הטלפון חושב שהם מקוריות. ונעבור לדיבורית של האוזניות. הדיבורית פה ממש טובה, שומעים חזק וברור, גם אתכם ישמעו טוב, והכנתי לכם גם הדגמה של הדיבורית שתוכלו להתרשם בעצמכם. אז ככה נשמעת הדיבורית של ה-AirPods Max, הדיבורית של ה-AirPods Max חיקוי בעצם. ככה היא נשמעת בסביבה שקטה, אני בבית, הכל פה סגור, אין פה שום רעש. ועכשיו נעבור להדגמה של איך נשמעת בסביבה טיפה יותר רועשת. וככה הדיבורית של AirPods Max נשמעת בסביבה טיפה רועשת, יש מאחוריי מוזיקה מהמחשב, ממש קרוב אליי, אז ככה אתם בעצם אמורים לראות איך זה נשמע, אם אתם תדברו בחוץ, עם רעש של מכוניות סביבי, ועם רעש של מוזיקה ודברים כאלה, רעש של אנשים. ככה זה יישמע לכם בעצם אם תדברו בטלפון, או בעצם תשמעו מוזיקה בסביבה רועשת. ונעבור לאיכות סאונד שלהם במוזיקה. האוזניות האלה פשוט עוצמתיות, יש להם סאונד ממש חזק והווליום פה מטורף. אני אישית שמעתי ב-60% עוצמה, ואני עוד ממש אוהב סאונד חזק, אז הסאונד שלהם פשוט מפציץ עם הרבה בסים חזקים ועוצמתיים. הגבוהים הם לא הכי מדויקים, אבל כן יש פרטים והפרדה, ואפילו הטווח דינמי שלהם ממש טוב. הטראבל קצת פחות מורגש, האוזניות האלה מעולות למי שאוהב סאונד חזק ומפוצץ עם בסים עוצמתיים, וזה בדיוק מה שאני אוהב. אז מאוד נהניתי מהסאונד שלהם במוזיקה. ונעבור לאביזרים נלווים שקניתי להם. אז קניתי להם מגן בעצם לצדדים, שזה כמו carbon fiber, זה בעצם דמוי carbon fiber, ונראה ממש טוב, לפי דעתי זה משדרג מאוד האוזניות. וגם קניתי להם בעצם
מגן לרשת פה למעלה בקשת, כי בעצם לכלוך מתאסף שם, ובעצם זה מה שומר עליהם לכלוך, וגם זה נראה ממש טוב, זה גם נראה סוג של קרבון פייבר, אז אני ממש אהבתי את זה. ומשהו שממש לא אהבתי באוזניות האלה, זה את הנרתיק החזיית ספורט שלהם, פשוט לא יודע, לא הבנתי את הקטע הזה, גם לא הבנתי את הקטע שאי אפשר לחבר אותם, ואתם חייבים לכם סתם לנרתיק כדי שזה יתחבא. אז מה שעשיתי, קניתי להם סטנד מיוחד שבעצם עושה את זה, אתם פשוט מעמידים אותם על הסטנד והם נחבות. הסטנד ממש במברזל, נראה ממש איכותי וגם נראה ממש יפה. ממש אהבתי אותו, כמובן שכל הכישורים יהיו בתיאור של הסרטון. סיכום, האוזניות חיקוי של האיירפודס מקס הן אוזניות פשוט מעולות, ממש אהבתי אותן וממש הרשימו אותי. האיכות בנייה שלהם כל כך טובה שקשה להרגיש שזה אוזניות שהן חיקוי. הן פשוט מעולות והצליחו להרשים אותי בכל האופציות שלהם ובעצם בכל האפשרויות שלהם. המצב שביבה שלהם פשוט מעולה, הסינור ראשים פשוט מעולה, האיכות שלהם במוזיקה ממש ממש טובה וממש הפתיע אותי, ואפילו הדיבורית טובה, וכמובן שיש לנו גם את הצ'יפ שמפסיק את המוזיקה, יש לנו את השליטה על ידי הכפתורים והכתר, שזה פשוט הברקה, הברקה של אפל, כי זה שלהם בכל מקרה, כי זה בעצם כמו המקוריות, זה עובד אותו דבר ונראה אותו דבר, וגם את האמת מרגיש אותו הדבר, מרגישות פחושות איכותיות, וקשה להאמין שזה לא אוזניות חיקוי, ואפילו ראיתם, אפשר, זה גורם לאייפון לחשוב שהן אוזניות מקוריות, ולכל מי שראה אותם גם זה גורם לחשוב שזה אוזניות מקוריות, אז הן עולות הרבה הרבה פחות מהמקוריות, אמנם הן עולות הרבה לחיקוי, אבל עדיין אני מאוד מאוד ממליץ עליהן, הן פשוט הרשימו אותי, והן כל כך טובות שהן הופכות להיות האוזניות קשת הראשיות שלי. עד היום השתמשתי באוזניות של אנקר, של סאונדקור לייב קיו 35, אבל מרוב שהאוזניות האלה טובות, אז הן הולכות להחליף אותן ולהיות האוזניות קשת הראשיות שלי. תבינו עד כדי כך כמה הן טובות. יש שתי דברים שלא אהבתי באוזניות האלה, אבל זה גם במקוריות. הדבר הראשון זה את החזיית ספורט, הקיי שלהם המוזר הזה. ממש לא אהבתי את זה, זה נראה פשוט מצחיק. והדבר השני שהוא גם די קשור לזה, שאי אפשר לכבות אותם, אין לנו כפתור חיבוי, אתם בעצם צריכים להכניס אותם לקייס כדי שהם יתחבו, אבל כמו שראיתם, קניתי להם סטנד מיוחד כזה שאתם שמים אותו עליו וזה מחבא אותם, עובד אותו דבר כמו הקייס, אז קרה שזה לא כזה נורא. ועכשיו מבחינת ציון, הייתי נותן לאוזניות האלה ציון של 8.5 והערכת מחיר של 600 שקלים, שזה פשוט מלא. אז אין ספק שאני ממליץ לכם על האוזניות האלה, האוזניות האלה פשוט הרשימו אותי וקשה, אמנם לא היה לי את המקוריות, אבל קשה לי להאמין שיש כזה הבדל בין המקוריות לאלה, אז כמובן שאני מאוד מאוד ממליץ עליהם, אני שם לכם גם את כל הכישורים בתיאור של הסרטון, מקווה שנהנתם מהסקירה ושיהיה לכם חג שמח, פשר כסר, ואני אראה אתכם בסרטון הבא, שיהיה לכם יום קסום ורק טוב, ביי! I'm